עכשיו תסביר לי מה אתם עושים עם האוויר. אחת בשלושה חודשים אנחנו חייבים להוציא את כל האוויר במערכת. מתוך המערכת של הצינורות שמובילים דלק ל... צינורות דלק. אוקיי. מה הבעיה אם יש אוויר במערכת? ברגע שיש בועת אוויר במערכת והמשובות נכנסות לעבודה, בועת האוויר יכולה לעשות נזק למערכות שלנו. יכול לעשות נזק למטוס? האוויר נע ממקום למקום. יכול להשפיע על המטוס? לא, זה לא יכול להשפיע על המטוס, אבל זה יכול להשפיע על המערכות דלק שמורכבות על התשתית של הדלק. אוקיי. על המגופים, על המערכת מתקופות. לכן אנחנו צריכים להוציא את כל האוויר אחת לשלושה חודשים. אוקיי. אז מהצינור הגדול יותר מוציאים דלק, ומהצינור הדק יותר מוציאים אוויר. נראה כאילו הם חלודים הצינורות. חלודים. יש הרבה לקחות בתוך השפע, ואין עברור. בהתחלה שם הולכים לנקודה נמוכה, ואחרי זה אנחנו נוצאים פתימה ומוצאים את הולכים לדלת. נבדוק שאין פה לכלוך ואין פה מים, אין פה מזהמים. לוקחים את הדגימה משם, לפה. תסביר לי מה אתם עושים פה עכשיו. אז כרגע אנחנו עושים ניקוז מנקודות נמוכות. אנחנו עושים את זה אחת בשבוע. ניקוז מנקודה נמוכה זה אומר שאנחנו מנגזים דלק מנקודה הכי נמוכה של הצינור, שבה נסתבר קודם לחלוט שלילי או של המים. אז אנחנו מנגזים, כלומר שואבים ניקוד הג'יפה בתוך המכלית, ובסיום של הניקוז אנחנו נותנים דגימה. ואז אנחנו בודקים את הדלק, הדלק חייב להיות נקי, בלי חלקיקים, קטנים, בלי נקודות שחורות, חייב להיות שקוף, ברייט אנד קליר. וזה עושים פעם ב? זה עושים אחת לשבוע. אחת לשבוע. עכשיו, זה שעושה את זה חייב לרדת מאובטח. בוא נפתוח מגוף. הוא מאובטח עם מסכה. עם גלאי. עם גלאי. והוא מאובטח למקרה וקורא לו משהו, אפשר להרים אותו מיידית. בדיוק, יש פה בולם נפילה. הוא קשור לריתמה. ועכשיו, אם יש ריכוז גבוה של גז או היעדר חמצן, הגלאי מטריע, ואתם מעלים אותו מיד. איך אתה מעלה אותו עם המנוף? לא, אני אומר לו לצאת. לא, נניח והוא מתעלף. נניח והוא מתעלף. אתה מרים אותו. אוקיי. הנה, עכשיו הוא לוקח דגימה. מה שאנחנו רואים פה זה לא מים, נכון? זה דלק נקי. זה דלק נקי, תראו איזה שקוף הוא, זה דסל. זה נקי, מאושר. ופה גם בודקים אוויר? ועכשיו אנחנו נחבר לשתי הצינורות הקטנות.